זאת התוכנה. יש לנו בעצם מספר תרחישים שמראים ומדגימים התנהגויות שונות. יש לנו כניסה של ליאו לחדר הטיפול, הנושא של בדיקות רפואיות, הולך לבית החולים, ליאו מבצע בדיקה רפואית, ליאו יושב בשולחן של התרפיסט, בשולחן העבודה בגן לצורך העניין. יש כאן תרחיש של ליאו יוצא לחצר ומשחק עם הילדים. כמו שאמרתי, התוכנה מורכבת מתמונות מחיי הילד, על מנת שבאמת יהיה לו קל בהתנהגויות מסוימות בחיים האמיתיים. אז בואו נתחיל בהדגמה. אנחנו לוחצים בעצם play, נפתח חיזוק אהוב על הילד, לדוגמה בחרתי באחד מהם. יש לנו כאן את המעבר שלי או מסביבה האהובה שזה בית הספר או הגן לחדר של התרפיסט, לצורך העניין ריפוי בעיסוק או פיזיו. יש כאן רמז, ליאו נכנס לטיפול, והחיזוק שמתנגן בעצם למשך דקה. אז הוא מקבל איזשהו תגמול, איזשהו מסך מאוד נחמד, ילדים מאוד אוהבים את זה. זה כמובן חוזר בחזרה. התנהגות נוספת מאוד מעניינת, זה בעצם כניסה לבית החולים. גם כאן מעבר בין שתי סביבות, הסביבה המוכרת שזה הסלון, לסביבת הטיפולים. לוחצים play, שוב בחירה בין חיזוקים, יכולים להיות כאן עד 4 חיזוקים, לפי העדפות אישיות של הילד. זה יכול להיות הקלטה של המורה, של הגננת, של ההורה, איזשהו שיר ששמים בבית, את הכל ניתן לעלות, ובעצם הילד בלחיצה בוחר. כאן בחרתי קוקומלון. הסביבה של הילד, יש לחיצה, ומעבר של הילד לבית החולים או לאיזושהי בדיקה רפואית. עוד דברים, יציאה למשל למשחק עם חברים, שוב בחירה בין חיזוקים מעניינים. הילד בעצם רואה את עצמו מבצע את ההתנהגות שקשה לו, כאן קשה לילד לצאת לחצר, יש בעצם איזושהי לחיצה. Leo is going outside to play. אני חייבת להגיד שהרבה ילדים מאוד נהנים מהמסך הזה. זו בגדול התוכנה וככה היא נראית.